נחליאלי מתגלה לי, כתבה ריקי וקן. נחליאלי ושמו אלי, מתגלה לי ונראה לי. ממקום רחוק אחר, סיפורים מגיע לספר. נחליאלי ושמו אלי, הסתיו הגיע, הוא קורא לי. אלי, אלי, נחליאלי, אני קורא, והוא עונה לי. נחליאלי קופץ לו עכשיו, שמח בסתיו. רופא של חיות, כתבה ריקי זקן. בפינה ליד הגן מצא דוראל חתול קטן, אשר רץ למצוא מסתור מן הרעש, מן הקור, מחפש את אמו. ואימו החתולה איננה כאן, פוחד ורועד לחתול הקטן. התקרב אליו דוראל לאט, אמר שלום, הושיט יד. החתולון קפץ אליו, אל בין זרועותיו, דוראל אהב. לקח את החתולון איתו והלך לביתו. ובבית הנה אימא, ולקבל את החתולון היא הסכימה. וכבר באותו היום החתולון ביקר במרפאה של דוקטור קר. בכניסה למרפאה שלט מצויר, כתוב וטרינר. דוקטור קר הוא רופא של חיות, הוא יודע לטפל בחיות גדולות וקטנות. נותן חיסונים מפני מחלות, ואם צריך מרשם לתרופות. החתולון הקטן כעת מחוסן, ובבית עינהו שמח וקופצן. אמא אומרת, הוא יגדל ויהיה חתול לתפארת. קרנבל תניני, כתבה ריקי זקן. תנין פגש גמל ושאל, סליחה חבר, האם במקרה אתה יודע איך להגיע נא לפארק ברחוב הפנינה?
יש היום קרנבל תנימי. להגיע לשם זה חיוני. ובכן, הגמל ענה, מכאן שמאלה, משם ימינה. ככה תגיע נא לפארק ברחוב הפנינה. ליווה הגמל האדיב את התנים. בדרך פגשו את הפיל. שלום חברים, לאן אתם ממהרים? לפארק ברחוב הפנינה, השניים עונים. יש היום קרנבל תניני, להגיע לשם זה חיוני. יש קיצור דרך שאני מכיר, אמר הפיל, בואו אחריי אל השביל. הלכו להם תנין, גמל ופיל, בדרך פגשו בארמדיל. היי, מדוע ככה נמרים? והשלושה בפה אחד עונים. יש היום קרנבל תניני, להגיע לשם זה חיוני. אמר הארמדיל, יש כאן מערה, בואו אחריי, נגיע במהרה. תנין גמל, פיל וארמדיל הצטופפו במערה חשוכה. לא הצליחו הם לראות דבר. נקודות אור עפו סביבם, קטנות ומתוקות, חייכניות וזוהרות, אלו הן גחליליות. אומרות שלום ושואלות, לאן פניכם מועדות? לפארק ברחוב הפנינה, ענו הארבעה, יש היום קרנבל תניני, להגיע לשם זה חיוני. גחליליות את הדרך העירו, לפארק ברחוב הפנינה הגיעו. תנין, גמל, פיל וארמדיל, מעליהם גחליליות שרות בגיל. ושקט לא אופייני לקרנבל תניני, כה חיוני. בשם כל הפנינים, אמר התנין. מוזר, הגמל אמר. זה נראה כמו תרגיל, אמרו הפיל והארמדיל. איכן הקרנבל התניני? צחקקו גחליליות בין העצים. היום יום ראשון, קרנבל תניני, וביום שני. פרפר לבן, כתבה ריקי זקן. רן מצא פרפר לבן. פרפר לבן מצא רן בגן. אף הפרפר מעלה, מטה.
אף שם, אף כאן. נגע באדמה, נגע בענן. עצר. שאל רן פרפר, למה עצר? הפרפר אמר, כאן גר. פרפר לבן, פרפר קטן. אפרוח אוהב, כתבה ריקי זקן. אני אפרוח צהוב. אפרוח שנולד לאהוב. יוצא מן הביצה, החוצה. לגעת באור. לגלות את הדרור. אני אפרוח צהוב וקטן. אפרוח שנולד לטייל בגן. אני אפרוח מגלה כנפיים. אני אפרוח רוצה לעוף לשמיים. אני אפרוח סקרן. אפרוח רוצה לענן. להתקרב אל השמש. ולומר לה בקול. אני אפרוח שאוהב אותך יותר מכל. אני אפרוח טוב. אפרוח שנולד לאהוב. סרטן שמח, כתבה ריקי זקן. סרטן יצא לשיר, אוהב את מזג האוויר. עיניים לא בולטות, פותח וסוגר צוותות. חמים הים וטוב היום, השמש לובשת כתום. סרטן מאחורי הסלע מתחבא ומציץ לו, מציץ ומתחבא. פוגש בשמש ויוצא. סרטן יצא לרקוד, שמח עד מאוד. גל יורד, גל עולה, חברים טובים בים הוא מגלה. לשחות עם דולפין.
כתבה ריקי זקן. אני רוצה לשחות עם דולפין. אל הצד השני של הים. ניקח אוויר, נצלל לקרקעית. ואל פני הים, נעלה בחזרה, בדהירה. מעל גל גבוה במיוחד, אני ודולפין יחד. את השמש חוצים מרוצים. אל הצד השני של הים מגיעים. אני והדולפין. כעת אני רוצה לשחות עם דולפין. אל הצד השני של הים.